לפני נחיתה בז'קארה. טוב, אני לא יודעת אם זה ז'קאר או משהו אחר, לא כך הבנתי. יוצאים? מייטים, yes, it's there. טוב, אז זה לא ז'קאר, זה יום כפולה. ואנחנו חוזרים למטוס. יום כפולה. זה המסלול, מסלול קצר, מתחיל שם, בטח בהמשך זה מצוק או משהו. ואולי בצד הזה גם איזשהו מצוק, והרמות האפר האלה אולי כדי שלא נראה את הגובה, שלא ניבהל. סיבוב להמראה מיום כפולנה. כאן זה כבר הר, ועכשיו מוכנים להמראה. קצר ומיד תהום. אז הנה